בסרטון הזה אני הולכת לספר לכם על מישהו שחווה ניתוק כתוצאה מקנאביס 4 שנים. 4 שנים הוא חווה ניתוק בגלל קנאביס. בסופו של דבר, אפילו אחרי 4 שנים של ניתוק, הוא הצליח לצאת מזה. בסרטון הזה אני הולכת להסביר לכם מה קרה לו, מה הוא עשה 4 שנים ולא הצליח לצאת מזה, ואיך בסוף הוא כן יצא מזה. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר דדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לספר לכם על מישהו שאני מכירה באופן אישי מכיוון שהוא הגיע אליי ועשינו ביחד את התהליך כדי שהוא יצא מזה. ואני יכולה לספר לכם באמת כל הפרטים מה היה שם כדי שהוא יצא מזה. אז קודם כל אצלו זה התחיל מקנאביס. הוא הרגיש מנותק אחרי הקנאביס והניתוק הזה נמשך. 4 שנים הוא היה ככה. במהלך 4 שנים האלו הוא טיפל עם כדורים ועם טיפול פסיכולוגי, אבל משום מה זה לא עזר לו. אחרי 4 שנים שהוא היה בתוך התחושה הזאת, הוא הגיע אליי, האמת כבר די מיואש, אבל עם תקווה מאוד מאוד גדולה, שאולי סוף סוף הוא יוכל לפתור את זה. דבר ראשון שאני ראיתי, הבנתי שהוא לא מבין בכלל מה זה הניתוק, שבטיפול הפסיכולוגי הוא לא קיבל מענה לניתוק. מה זה בכלל הניתוק הזה? למה זה קורה? למה זה נגרם? מה היה שם? דבר שני, שמתי לב שבכלל לא טופלה חוויה טראומטית. אין שום התייחסות ושום טיפול בחוויה הטראומטית הזאת. אין הכרה בכלל בחוויה הטראומטית שהייתה. בעצם התחושה של הניתוק תוך כדי עישון לא הייתה שם שום הכרה. ודבר שלישי, הבנתי שהפסיכולוג עובד איתו המון על הילדות, שזה מעולה, אבל לא פותר לנו באופן ישיר את הניתוק כרגע. זה יכול ליצור איזושהי הקלה, אבל לא לגמרי להעלים את הניתוק, מכיוון שהניתוק נובע מהחוויה הטראומטית שהייתה תחת השפעת הקנאביס. מה שעשיתי איתו, דבר ראשון, זה להסביר לו למה זה התחיל, ממה זה נגרם ומה גורם לזה להישאר כרגע באותו מצב. דבר שני, נתתי לו עדיין את הכלים איך להתאזן, להוריד. התחלנו בהתאזנות. בגלל המצב הכלכלי שלא אפשר שיחות אישיות, אמרתי לו שעדיף שהוא ייקח את הקורס הדיגיטלי ופשוט יעקוב אחרי הדברים. זה מצב קלאסי, בדיוק לקורס הדיגיטלי. הפרעת ניתוק, בעצם דה-פרסונליזציה דה-ריאליזציה שהתחילה כתוצאה מקנאביס, באמת הקורס, בול מתאים לזה. בגלל עניינים כלכליים, המלצתי לו באמת שיקח רק את הקורס, ואני פה כמובן לכל שאלה. הוא התחיל את הקורס ובאמת אחרי כמה שבועות התחיל כבר להרגיש הרבה יותר שיפור מבחינת הניתוק, הרבה יותר מאוזן, אבל היו עליות וירידות. טבעי, זה חלק מהתהליך. אז הוא עבר כמובן לחלק ב' ששם יש כלים להתמודדות עם החרדה. מה שקרה לאחר מכן זה שהתחילה לו הפרעת חרדה. הפרעת חרדה זה אומר שבעצם חרדה שמגיעה ומנהלת לו את החיים. דברים שהוא עושה, יש הפרעת חרדה, זה נובע מטריגרים. עכשיו, במקרה הזה גם יש לו את הכלים, היה לו, כי הוא כבר יצא מזה היום, זה לא רלוונטי לו, את הכלים בחלק ב' מה לעשות עם התקפי חרדה, מכיוון שברגע שיש לנו התקפי חרדה, זו הזדמנות להרגיש תחושה של אומץ, ובעצם לפתור שם את החרדה. אז גם כלים מה לעשות בחרדה, וגם בחלק ג' בעצם לטפל בחוויה הטראומטית של הקנאביס, כי גם התקפי חרדה האלה כמובן נבעו מהטריגר, ממה שהוא חווה 4 שנים קודם לכן. הוא יישם את הכלים האלה, ואז באמת ההפרעת חרדה גם התחילה להצטמצם, ונהיו חרדות פה ושם. במקרה הזה צריך לטפל ביצירת עוגן של ביטחון, בעצם יותר תחושה של ביטחון ואומץ, לחזק את הדברים האלה. זאת אומרת, באדם 4 שנים נמצא בניתוק, ניתוק מהחיים, ניתוק מהעולם, הוא נמצא במצב הישרדותי. 4 שנים שהוא יוצא מהניתוק זה לא יקרה בבום, זה קורה בתהליך הדרגתי, וזה בדיוק מה שקרה. בשלב הזה היינו צריכים לבנות אומץ וביטחון, לעשות שינוי בחיים, שינוי לטובה, מכיוון שכמובן שהניתוק באופן אוטומטי ובלתי רצוי יצר איזשהו שינוי. ולכן עכשיו, כדי לסיים את התקופה, גם צריך לעשות איזשהו שינוי אחר. הגילאים כבר היו שונים, כי באמת זה התחילו בגיל מאוד מאוד צעיר, ואז ככה 4 שנים אחרי, זה היה משמעותי, כבר 4 שנים אחרי, בן אדם במקום אחר. אז מה שאנחנו החלטנו לעשות, זה באמת לעשות איזשהו שינוי של לימודים, להיכנס למסלול של לימודים עם שאיפה קדימה. אני לא סתם נכנס ללמוד, אלא אני שואף קדימה, לאיזה מקצוע אני רוצה, ואיזה חיים, וככה, זאת אומרת, אני מסתכל קדימה. ככה אני גם מפסיקה להתעסק בניתוק, אני מתחילה להתעסק בחיים שלי, במציאות, בעתיד, שזה ככה, בעצם נגיד, מוח נורמלי, רגיל, בן אדם רגיל, על זה הוא חושב, בזה הוא מתעסק, זה מה שמעניין אותו.
ומי שבתוך הניתוק, הרבה פעמים המוח שלו פשוט מתעסק בניתוק וזה מה שמעניין אותו, אנחנו רוצים לעשות את הסוויץ', את ההחלפה. אז שמנו בעצם את העתיד כדבר המרכזי והכי חשוב שמוביל, הוא נכנס גם למסגרת של לימודים, בעצם לתהליך של הגשמה, בדרך לדבר הזה, כשהוא כל הזמן מסתכל בעצם על הזרקור הזה, על העתיד, על הדבר הזה שקרה, הוא סימן לעצמו כמטרה שהוא רוצה להשיג, והוא היה בדרך לזה, וככה בדרך היו מדי פעם התקפי חרדה, אבל גם עליהם הוא השתלט והתמודד איתם, וזה היה מאוד חשוב. זאת אומרת, גם בטיפול הפסיכולוגי 4 שנים, הוא לא קיבל כלים להתמודדות עם חרדה. כי שוב, הטיפול שהוא הלך עליו לא באמת התאים לדבר הזה, לא אומר שמטפל לא טוב. פשוט, השיטת טיפול לא התאימה באמת לבעיה שהייתה לו, ולכן הוא היה צריך כלים יותר פרקטיים מה לעשות כדי לקחת לעצמו את השליטה. 4 שנים הוא היה בחוויה הזאת שהניתוק לקח לו לצאת מהניתוק הזה לגמרי בין שנה לשנה וחצי. באמת לגמרי לצאת מזה, צריך להבין בסופו של דבר 4 שנים להיות מנותק, אתה כבר יוצר לעצמך דפוסים שחוזרים על עצמם, אתה יוצר לעצמך איזושהי שגרת חיים סביב הניתוק הזה, אתה כבר חי את הניתוק הזה, הוא כאילו חלק מאוד מאוד גדול ממך, ועכשיו להוציא אותו לגמרי ולהעלים אותו מהחיים שלך זה תהליך שלוקח זמן. לכן אני גם אומרת, אני ממליצה לגשת לטיפול כמה שיותר מהר, כי ככל שתחכו עם הטיפול, ככה גם התהליך הטיפולי יכול להימשך יותר זמן, אז קחו את זה בחשבון, אל תתקמצנו, אל תלכו בהקדם, אל תחכו עם זה יותר מדי. אחד הדברים החשובים בתהליך שלו באמת היה שהיו הרבה דברים שהוא היה נמנע לעשות בגלל הניתוק, בגלל מה שהוא חווה, ואחד הדברים החשובים שעשינו זה היה באמת ללכת ולעשות את הדברים האלה. לכן אני גם הרבה פעמים שואלת, כשבאים לשיחת ייעוץ, תמיד אני שואלת, יש דברים שאתה נמנע מהם, מכיוון שהם יכולים להיות מפתח לאחר מכן. באופן כללי אני ממליצה שלא להימנע מכלום, מכיוון שהחזרה לזה תהיה הרבה יותר קשה. אם כבר נמנעתם, אז אחר כך בחזרה לזה, בגלל שהיא תהיה יותר קשה, יש פה הזדמנות לתחושה של ביטחון ואומץ לבנות את זה, כמובן בתהליך הדרגתי. בגלל שהוא חווה את זה 4 שנים, היו הרבה דברים שהוא באמת נמנע מהם, ועשינו חשיפה הדרגתית לדברים האלה שהוא יוכל לחזור עליהם, ובעצם למתוח את הגבולות, מכיוון שכתוצאה מהחוויה הטראומטית, מה שקורה, הגבולות מצטמצמים, ופתאום אני מפחד לעשות הרבה דברים שלפני זה לא פחדתי לעשות, אז אנחנו צריכים למתוח את הגבול, וכשאנחנו מותחים את הגבול, זו הזדמנות להרגיש ביטחון ואומץ, וזה הרבה מהתהליך שעשינו. הוא לוקח זמן כמובן, מכיוון שהוא לא נוח, הוא לא כיף, הוא מאוד קשה, זה באמת ללכת ולהתמודד עם מה שמפחיד, וזה לא קל, לכן אני ממליצה לא להימנע מדברים מראש. אם כבר נמנעתם, אז בואו נהפוך את הדפקט לאפקט, בואו כבר נשתמש בזה הלאה. כמובן שזה לא יהיה פשוט, אבל אנחנו לפחות ככה ניקח את זה למקום טוב יותר. אם הסרטון הזה עזר לכם, נתן לכם מוטיבציה, תקווה, איזשהו פיסת מידע שיוכל לעזור לכם לצאת מהמצב הזה, תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שזה יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!